אני ספיר, בוגרת המרכז האקדמי שלם בלימודי פילוסופיה והגות יהודית, והיום ראש האגף להשפעה האזרחית בהתאחדות הסטודנטים והסטודנטיות הארצית ומובילה של תנועת ישראל 2050. שמי מיכאל שוורץ, אני בוגר החוג ללימודי המזרח התיכון באסלאם במרכז האקדמי שלם, והיום אני מנהל את תחום המחקר והפיתוח החינוכי של פרויקט מסע. אני רבקה, בוגרת המסלול לאסלאם במזרח תיכון במרכז האקדמי שלם, והיום סמנכ"לית עמותת השגחה פרטית והמקימה של מיזם חופות. אני עמרי, אני בוגר המחזור הראשון של מרכז שלם במסלול של פילוסופיה והגות יהודית, והיום יש לי חברת תיירות שמזכירה דירות נופש לתיירים ברחבי ירושלים. בסוף כל אחד מאיתנו יכול להחליט בכל רגע נתון איך הוא רוצה להיות מעורב במציאות. וזה מתבטא בבחירות מה ללמוד ואיפה לעבוד ואיך אנחנו מתנהגים עם האנשים סביבנו. ואני חושבת שחברה שאנשים בה פועלים ומשמיעים את עצמם ומעורבים, פשוט חברה יותר טובה.